לארי, את מתכוונת, מה הסיכוי שזה יקרה? גם אתה לא יודע, עם המזל שאנחנו נכון. לא, אבל באמת, את האמת, יש שם הרבה יותר מדי סטורים, מה? הבעיה, המסתרות בעצמם מפחדים לבוא לשם מהסודנים. הם מפחדים לבוא מהסודנים. היום גונבים אופניים, אתה הולך מוצא את זה בתחנה מרכזית. כן, ואתה מפחד לדבר איתם שהוא לאחדו. סודנים מסודנים. הצד המפחיד של כל זה, הצד המפחיד של כל זה, את הולכת, קונה, את מגיעה איתו הבית, טוענת אותו לעובד. מה עשית? את לא יכולה לחזור אליו, הוא לא זוכר אותה בשביל. גם אם הוא יזכור אותה רגע. בגלל זה אתה בודק לפני, שזה טוב, שזה לא עובד, אתה לא לוקח. מה? הטענה שלו, הטענה שלו. הם אומרים שיש חדשים, כאילו חדשים. צריך לבדוק את זה, טוב. בברושו. צריך לבדוק. אתה שם לו, איך קוראים לזה, 50 שקל של הזה? אתה יכול לגלוש חופשי, אתה יכול לשיחות כמה שאתה רוצה. זה לזה הטלפון הרוח שלי. זה של מה זה?